די, לא היית צריך. תודה, נובי. תודה רבה, נרלין. תג הקראטה הזה יש שלי. אני מוכן. אני מוכן, אני מוכן, אני מוכן. הוא לא מוכן, נכון? ממש לא. פיפסמוג. פטריק? מה קרה? לאן כולם נעלמו? סנדי קרתה! היא תפסה את כולם חוץ ממני! אני חושב שהיא אפילו מאחה את מר פלנקטון! זה היית אתה, גולם! הטופיק שלי! הפרצוף שלי! אתה יודע, לא חייבים להילחם. פשוט תיכנע, אני אתן לך קטנה, ותוכל להצטרף לאחרים בערימה. וברגע שאקבל את תג הקראטה החדש שלי, כל זה ייגמר, ונוכל ללכת לצלות מרשמלו. אני ממש מצטער, סנדי, אבל זה לא הקיץ שלך. מה זה? מה המבטא הזה, בוב? סוף סוף, יריב ראוי. נראה שאת מוקפת לגמרי. צא החוצה, בוב ספוג. יש לי כאן מכה מיוחדת עם השם שלך עליה. שבחיים לא הראיתי לאף אחד. קבלת סגנון זנב הזעם שלי. אוי, לא. השתמשתי בכל מהלך שנובי לימד אותי. מה אני עושה עכשיו? תזכור, בוב ספוג, המוח שלך הוא הנשק הכי חזק שלך. זהו זה. תודה, נרלין. שהיה לי בחיים. תודה, בוב ספוג.